ראש המדיני והפוליטי יעקב ברדוגו, בוקר טוב. בוקר אור, שבוע טוב, שי וטל. כשגדעון סער אומר, היה ואני לא אכנס לקבינט המצומצם, נפרוש מהממשלה, הוא מתכוון לתקווה חדשה ולארבעה מנדטים, נכון? בהחלט, זהו, אין יותר מחנה בדיוק. ממלכתי, יש עכשיו תקווה חדשה וכחול לבן. אז תסביר לי את המוטיבציה ומה, איזה חרב יש לו, איזה מקל יש לו ביד בעצם עם האיום הזה. ראשית, בואו נסתכל על המציאות כהווייתה. ההסכם הקואליציוני שבין בני גנץ לבין בנימין נתניהו, בין הליכוד לבין המחנה הממלכתי, הופר בשבוע שעבר על ידי כך שבעצם כשבני גנץ בא למסע ומתן, הוא התחייב להביא 12 אצבעות, קולות, 12 קולות כדי להצביע בעד הממשלה, ועכשיו הוא יושב על 8 קולות. זה הפרה של ההסכם הקואליציוני. זאת אומרת, הוא כבר גם בפתיח של ההסכם אומר, המחנה הממלכתי יעמוד כך וכך, אז עכשיו יש כחול לבן ותקווה חדשה. ולכן צריך להתייחס גם להסכם הקואליציוני כמי שהופר על ידי בני גנץ. המחנה הממלכתי כבר לא קיים, יש עכשיו כחול לבן ותקווה חדשה. לכאורה אין מקום לגדי אייזנקוט או לבני גנץ, יבחרו השניים, אחד מהם, מי לא יישב בקבינט המלחמה. ולכן התביעה של גדעון סער באה מהמקום הזה. היא באה מהמקום שאני נתתי לכם את הכוח לדרוש את ההסכם הקואליציוני, לדרוש את המקומות בקבינט המלחמה. ברגע זה אני כבר לא איתכם, ולכן הדרישה שלכם היא לא נכונה. משחק פוליטי הכי קר והכי מחושב. ויש סיכוי שלא יכניסו אותו לקבינט? ואם יכניסו, מה עושים עם סמוטריץ' ובן גביר בסיפור הזה? בוא נוציא החוצה רגע אחד את סמוטריץ' ואת בן גביר, נשאר כרגע במחנה, בכחול לבן ותקווה חדשה. בני גנץ שטוען כל הזמן להסכמים ולעמידה בהסכמים, מפר ברגל גסה את כל ההסכמים שנכתבו איתו, והוא מקבל, דרך אגב, הוא מקבל הרבה גיבוי מהתקשורת. לכאורה, לו זה היה מישהו אחר, היו טענות וצעקות ומענות. הרי, בוא נשים על השולחן שי וטל, אין שותף שבני גנץ לא הסתכסך איתו. מתחיל עם גבי אשכנזי, עבור בבוגי יעלון, עבור ביאיר לפיד, עבור באסף זמיר, עבור בגדעון סער, עבור ביועז הנדל ו... האוזר. איך קוראים לו? הוא שם השני. צביקה האוזר. האוזר, האוזר. שימו לב, אין שחקן שבני גנץ לא הסתכסך איתו. כאילו, והכל עובר לו כמו טפלון. הוא כולה בפחות מחמש שנים בפוליטיקה, כל השותפים הקואליציונים שהיו לבני גנץ הסתכסכו איתו. הסתכסכו איתו, עזבו אותו, ובעצם נעלמו מהמשחק הפוליטי יחד איתו. אני דרך אגב אומר לכם פה, הגירושים הבאים יהיו הגירושים מגדי אייזנקוט. הגירושים האלה כבר עכשיו הם קיימים, כבר עכשיו הם מה שנקרא פרודים. ביום שישי האחרון, כשאני הסברתי ממש בהתחלה אחרי עובדה שגדי אייזנקוט מחוזר על ידי בכירי מפלגת העבודה לשעבר, על ידי אנשי מפלגת העבודה שרוצים להריץ אותו, וזאת הפלטפורמה המועדפת על ידי אנשי המחאה, קיבלתי קיתונות של ביקורת על העניין הזה. הנה, ביום שישי האחרון אני כבר רואה על דפי העיתונות המודפסת, כמובן מבלי לתת קרדיט, כרגיל אצלם, פתאום שזו בעצם המשימה הבאה של אנשי המחאה ואנשי מפלגת העבודה. בואו נגיד ככה, אנחנו מבינים טוב את הפוליטיקה, הגירושים בין גדי אייזנקוט לבני גנץ כבר על השולחן, כבר הם חיים בחדרים נפרדים, הגירושים יבואו. ואז אנחנו חוזרים עכשיו אל גדעון סער וטענתו, מבחינתו, טענתו המוצדקת, אתם יושבים בקבינט, בקבינט המלחמה, מכוחי, אתם יושבים מכוח האצבעות שאני הבאתי, אני יצאתי ולכן אני דורש את
מקומי בקבינט המלחמה. עכשיו בוא נשים על השולחן, אני אגיד את זה פעם אחר פעם, קבינט המלחמה הוא נטל על ניהול המלחמה. זה ברור היום לחלוטין, אומר גדי, אומר בני גנץ, מה שלא שבור לא צריך לתקן, אז אני אגיד לו פה מה שאומרים כולם, זה שבור מאוד. המכתב של גדי אייזנקוט שיצא לפני כשלושה שבועות, הנסיעה שלו לארצות הברית, מראה כמה הקבינט הזה שבור. ודרך אגב, הוא שבור מצד אחד, מצד הגנרלים. מצד הגנרלים, פנימה והחוצה, ודי לחכימה. הגנרלים... כן. השאלה אבל, ברדוגו, עם אינטרס של ראש הממשלה לפרק את הקבינט הזה, או אולי לשמר אותו, מכיוון שקבינט הזה נותן לממשלה מול הציבור איזושהי חזות של אחדות ותמונה שמשלבת את כל הכוחות הפוליטיים בישראל, והיה והשניים האלה יוצאים או מוצאים, יכול להיות שהממשלה תמצא את עצמה בפני סיטואציה של הפגנות קשות יותר, וכמובן תקשורת תוקפנית פי כמה, ואולי זה יחליש ויערער אותה. אז אולי אינטרס של נתניהו דווקא הוא כן לשמר את גנץ ואת אייזנקוט בפנים. אני מקווה, שי, שאמרת את הדברים האלה עם מה שנקרא גרשיים או בסוג של ציניות. ההפגנות הן הפגנות שנעשות בתיאום עם גדי אייזנקוט, הוא נציג המחאה בקבינט. רוח שאתה מדבר עליה, רוח האחדות, היא לא קיימת. אתה רואה אותה בנסיעה של גנץ לוושינגטון. אז בוא נגיד ככה, התקשורת הישראלית לא רק שלא הורידה גז, אני מראה לך רק סימני מקום מסוף השבוע האחרון על כמה התקשורת הישראלית רק, מה שנקרא, מגבירה את הגידופים, השיסויים, הכללות, הסקרים המטורפים על מי מפלג ומי לא מפלג, ופתאום הם שם, זה סקרים שנעשים בקרב מצביע האופוזיציה, ככה נראה לי. אני לא מבין את המספרים האלה רק בקרב מצביע האופוזיציה. אז בוא נגיד כך, שלפעמים את הישראבלוף ואת הבלון צריך לפוצץ במקום שלו. אז כל הדברים האלה לא קיימים, כי גנץ ואייזנקוט לא נותנים לזה לקרות, הם חלק מתנועת המחאה, הם חלק מתוך כל האירוע הזה. נכון, יש חשיבות לממשלת האחדות הזו, וממשלת האחדות הזו כוללת את גדעון סער. היא לא רק כוללת את בני גנץ וגדי אייזנקוט, היא כוללת עוד מרכיבים אחרים. ויתרו להם בהתחלה, כי רצו לייצר את החזית הזו ואת החזות הזו, ולכן היום אין לא חזית כזו ולא חזות כזו. לכן הטענה של גדעון סער לא תלושה מן המציאות, והמציאות שכרגע מלטפים את הרב הסדרתי, רב לא מלשון תעודת רבנות, אלא מי שרב עם כל שותפיו ומרחיק אותם, בני גנץ, הנה נתתי לכם, תנו לי אחד שבני גנץ נשאר איתו, אחד שגנץ נשאר איתו לאורך כל הדרך, מלבד חילי טרופר שהוא לא שותף, הוא פשוט שחקן בתוך המגרש, הוא לא לוטש עיניים ולא יושב למעלה, אם כולם הוא יסתסך. וגם כותב לו את הנאומים בין היתר חילי טרופר. גם כותב לו את הנאומים. כך אומרים, אני יודעת. הטלפרונטר, לא, הטלפרונטר של בני גנץ מורכב במשך רוב הזמן מהדברים שחילי טרופר כותב. כן, אנחנו יודעים את זה. אז ברדוגו, בוא ברשותך נמשיך גם לעניינים המהותיים. את יודע, אולי השוליים כבר כיום, הסיפור של רפיח, ואני כמובן אומרת את זה במרכאות כפולות ומכופלות, ראש הממשלה אומר שיכנסו לרפיח, בינתיים אנחנו שומעים על לחצים אמריקנים שרק הולכים וגוברים בכל הנוגע לכניסה קרקעית לאזור הזה, והשאלה היא האם יש סיכוי להערכתך שיכנסו לרפיח בתקופת הרמדאן, או שיצטרכו כנראה להמתין? תראי, הכל מה שנקרא קשור לעסקת החטופים. גנץ ואייזנקוט והרמטכ"ל הלוי נתנו בעיניי, כן? והרמטכ"ל הלוי, אני מדגיש את זה, נתנו 8 שבועות של הפוגה משיקוליהם שלהם בגרירת הרגליים של הצבא ושל מה שקורה בקבינט המלחמה לסנואר. נתניהו, ולפי דעתי גם גלנט,
נכנעו או קיבלו את העניין הזה בגלל שעסקת החטופים חשובה להם לא פחות מלכל אחד אחר. אנחנו רואים כרגע את גרירת הרגליים הזו. את רואה את הביקורת, לא אני, אנחנו יושבים פה ואנחנו מדברים. אומר חבר הקבינט המדיני-ביטחוני, גדעון סער, שהיה עד לפני שני רגעים שם, שאי הכניסה לרפיח מוטלת לפתחו של הקבינט, מוטלת לפתחם של שותפיו. על זה הוא פרש. הוא מטיל את זה, הוא מסביר את זה בשפה הכי מעודנת שבעולם, שכולם מבינים את זה. אנחנו חייבים להיכנס לרפיח, אנחנו רואים את הלחצים האמריקאים ככל שהבחירות בארצות הברית קיימות. הייתה לי מחלוקת גם באולפן אצלנו, שארצות הברית, שיש שם חלקים בקמפיין הפוליטי של המפלגה הדמוקרטית שרוצים לשים מסיבותיהם את ישראל כחלק מקמפיין הבחירות, גם באולפן אצלנו שמו סימן שאלה על זה. אנחנו רואים שככל שעובר הזמן זה חלק מקמפיין הבחירות, זה לא מסע כנגד ישראל, אלא זה משהו שכנראה יועצים אסטרטגיים בתוך המטה הדמוקרטי אמרו, אנחנו כדאי לשים את הנושא הזה על קמפיין הבחירות. אנחנו בתוך קמפיין הבחירות של ארצות הברית. אחד הדברים הקשים ביותר שקרו לנו זה ששמים אותנו בקמפיין בחירות, ולכן הלחצים האמריקאים יגברו. אני לא חושב שהלחצים האלה ימנעו מישראל לסיים את המלחמה. סיום המלחמה כפי שרוצים האחרים זה בעצם כניעת ישראל. ובוא נגיד על השולחן, הסיפור הזה של סיום המלחמה, הנה אני אומר את זה פה, אני מחלק בין גדי אייזנקוט לבין בני גנץ. גדי אייזנקוט רוצה לסיים את המלחמה, הנה אני אומר את זה פה בצורה הכי ברורה. הוא מתייחס לאירוע הזה לא כאל מלחמה, אלא כאל מבצע גדול. מתחילת המלחמה, לצערי, השפעתו על הצבא כנראה גדולה מאוד. לצערי, השפעתו בתוך הקבינט הייתה מתוחכמת מאוד. ואם אנחנו נמשיך בקו הזה, אז האמריקאים, יש להם כבר מישהו שמדבר בשפתם אפילו יותר חזק. אז אני חושב שאת האירוע של רפיח יסיימו, אחרת אין מנהיג ישראלי שיכול לשרוד פה. בואו ניצא מקורת הנחה שהם מקבלים את השלטון. אז מה, אז הם לא מסיימים את המלאכה עם חמאס? אנחנו נשארים בלי הצלחה במלחמה הזו? אנחנו מחזירים את התושבים מדרום לצפון כשתושבינו עוד לא חזרו הביתה? אנחנו אומרים שאנחנו נצא ממרכזי הערים ונסיים את המלחמה? אני חושב שאין מנהיג ישראלי שיכול ורשאי לעשות את זה, ולכן הקבינט מלחמה הופך להיות נטל, וזה הדברים שבקבינט המלחמה נאמרים ולא נאמרים בקבינט הרחב. הפעולה ברפיח, לפי דעתי, אם חוזרים בידיים ריקות, כפי שאני צופה, בסיכויים גבוהים, כמובן יש סיכוי שזה לא, אם אנחנו חוזרים, אם המשלחת חוזרת לידיים ריקות מדוחה, הפעולה ברפיח תהיה מחויבת לנוע, אפילו אם הרמטכ"ל ימשיך להערים קשיים ולהסביר כמה בלתי אפשרי א' או ב', אולי צריך להטיל את זה קצת אחרת על הצבא וקצת על הרמטכ"ל בצורה אחרת, ודי לחכימה. לא, השאלה באמת אם אופי הפעולה שהאמריקאים דורשים ואופי הפעולה שראש הממשלה והקבינט הורו לרמטכ"ל לבצע חופפים, או שהפעולה תהיה משמעותית ביותר מזו שהאמריקאים, לפי פרסומים, במרכאות, אישרו לנו לעשות. אני לא חושב שאנחנו נצטרך את האישור האמריקאים, אנחנו נצטרך לקבל את האישור שלנו. הקבינט אכן הורה לתוכניות, אבל הוא לא נתן את הפקודה, כי הצבא אומר שהוא עדיין לא מוכן, הוא רק צריך להכין את התוכניות. שימו לב, הניואנסים האלה הם מבית המדרש של הגנרלים, הם יותר הוגי רוח מאשר מקבלי פקודות, הם מנסחים את ההודעות האלה. אין פקודה כרגע להיכנס לרפיח, יש פקודה להיכנס ולהכין את התוכניות. הצבא גורר רגליים, הקבינט המלחמה, אייזנקוט ובני גנץ נותנים לו גב, ולכן האירוע הזה צריך לעלות לפי דעתי לקבינט המורחב, שהוא המוסמך ביותר, אולי אפילו לממשלה. אנחנו לפי הערכתי ניכנס גם בתקופת הרמדאן, אם יכשלו השיחות בקטר, אם יכשלו השיחות, אנחנו בתוך הרמדאן ניכנס לרפיח, נסיים את העבודה,
שנדרשת כדי להחזיק את קיומה של מדינת ישראל. ובוא אני אשחרר אותך להמשך השבוע שמצפה לכולנו בחדשות טובות. רשת ב' מפרסמת הבוקר כל ישראל, חמאס אישר בשיחות סגורות כי חיסולות של מרואן איסה, הרמטכ"ל הצבאי וכולי, צלח, והוא אינו בין החיים. חמאס אישר שהבכיר נהרג בתקיפת חיל האוויר לפני כשבוע, והוא קבור מאז תחת הריסות המנהרה, בשעה ביחד עם מפקד חטיבת מחנות המרכז של ארגון הטרור, שחוסל עמו, אז התחלה טובה לשבוע הישראלי. בעזרת השם, אולי גם נשמע את ראש הממשלה מאשר את זה בישיבת ממשלה הבוקר. הנה, יש בצהלולים. זה חלק דרך אגב... כן. זה חלק, דרך אגב, מהלחץ שיש כרגע על סנואר. ראש הממשלה אמר, חיסלנו את 4, לפי הדיווח הזה חיסלנו את 3, אנחנו בדרך ל-2 דף ובדרך ל-1 סנואר, לשם צריך לעשות, לא לעצור, עד שהם יחוסלו. הלחץ הזה הוא רק שיביא את החטופים. 5 חודשים, רונן בר, ראש השבק, איך אומרים? לא הביא עדיין גם הוא את הסחורה יחד עם הרמטכ"ל. ברדוגו, תודה רבה, שבוע טוב שיהיה. אנחנו מחר, אותו מקום, אותה שעה.